האם יש סיכוי שנגיע למשהו מוחלט או לא. כאילו, תדע האם יכול להיות שאני מאושר בזה בשלמות, כאילו שיהיה לך תיאור ציפיות מול מה אתה יכול להשיג בכלל. ואם אני אמסור את כל כולי לזה, אני אקבל את זה או לא. כמו נגיד שאני אומר לו, אם אתה תלך עד הסוף, אתה, כמו שדיברנו בהתחלה את השיחה, אם אתה תלך עד הסוף, אתה בסוף תרגיש שאתה רק קיים, אתה תשתחרר מזה, אבל יהיה לך רע מפה. אני כאילו מסביר לך, תקשיב, אתה עכשיו פה, אם תלך לכיוון ההוא שאומר אני, שתשתחרר מהזהויות החיצוניות, אתה תרגיע לקיום ואז יהיה לך הכי חסר. אז מה יקרה לך משם? אז אם תישאר שם יהיה לך רע, ואם תלך עוד פנים יהיה לך ככה. אני כאילו מסביר לך את המפה, את הנתיבים. אז אתה גם יודע איך הגעת לפה, ואתה גם יודע לאיפה, אם אני אלך לשם יקרה לי ככה, אלך לשם יקרה לך. אם אני אשתמש בשכל שלי עד הסוף יקרה לי ככה, אם אני לא אשתמש בו יקרה. יש לך כאילו מסודר, עכשיו אתה במשחק משחק. עכשיו אתה הולך לפה, הולך לשם. תבין מה אני מתכוון? בצורה מאוד מורפת. מה הבנת? בסדר, בסדר. מה הבנת באופן מורפת? מה הבנת? הבנתי את החזרה אחורה לשורה, כאילו למצב הראשוני, שיכול, בטרמינולוגיה שלי זה יכול, אם אני מבין את הסיבות, למה אני רוצה משהו, ומה קדם לרצון הזה, ומה הוביל אותי לרצון הזה. עד נקודת ההתחלה הראשונה. אוקיי, אז הרבה יותר קל לי, אם אני מבין אותך נכון. אני לא מבין את המטרה שלי. אולי יותר קשה אפילו. מה? אולי יותר קשה, למה יותר קשה? כי אם גילית שהמטרה הראשונה שלך, אי אפשר להשיג אותה. אוקיי, אז הרווחתי, הרווחתי רווח עצום. ש? שאני יודע שהמטרה שלי לא, אני עוזב אותה לטובת החלטה אחרת שאני אם אתה יכול. אם אני יכול. בסדר, פה אנחנו, פה אתה בסוף לא מגיע לכך שיהיה לך יותר טוב. זאת אומרת, יהיה לך בסוף, זה לא שאם תבין את עצמך, יהיה לך יותר טוב. יהיה לך גם יותר טוב, גם יותר רע וגם אחד. מה זאת אומרת? אם אתה תבין את עצמך עד הסוף, מצד אחד יהיה לך הכי טוב, מצד אחד יהיה לך הכי רע, ברצינות, מצד שני, כשיהיה לך גם הכי טוב וגם הכי רע, אז במילה לא יהיה אצלך טוב ורע. זה משהו חדש. אתה מבין מה אני מתכוון? זה לא, אם אני אבין את עצמי עד הסוף, יהיה לי יותר מוטיבציה. אם תבין את עצמך עד הסוף, יהיה לך הכי הרבה מוטיבציה, יהיה לך 0% מוטיבציה, וגם זה לא ישנה לך אם יש לך מוטיבציה או לא, אתה פשוט תזרום. אתה מבין? יש, זה משהו אחר, זה לא מוגדר, זה לא בסוף אני אהיה לי יותר מוטיבציה. ובסוף לא לי מוטיבציה בכלל. גם זה אופציה, זה גם אופציה, אתה מבין? אז מה בסוף שלי? אז בסוף שמה שאנחנו מסבירים פה, זה לא בסוף יהיה לי הכי הרבה מוטיבציה, זה לא בסוף לא יהיה לי מוטיבציה, זה גם יהיה לי ממש מלא מוטיבציה, וגם ממש לא יהיה לי מוטיבציה, וגם ממש לא ישנה לי אם יש לי או אין לי מוטיבציה. אז למה נתחיל את המסורים מלכות תחילה? כי אז אתה, אני אסביר. כאז אתה לפחות, יש לך תאום ציפיות מול המציאות. כי כשאתה פה, אתה אומר, אם אני אעשה ככה, אולי יהיה לי יותר מוטיבציה. ולמה אין לי מוטיבציה? אולי אם אני אעשה ככה יותר מוטיבציה? כשאתה רואה את זה מלמעלה, אז אתה מבין בדיוק איפה אתה. תבין, עכשיו אני בא עם מוטיבציה, עכשיו אני בא יש מוטיבציה, עכשיו אני בא עם הבדל. אתה מבין בדיוק איפה אתה. כמו של קבלה, בעצם. אני מקבל את המצב כמו שהוא, וטוב, לא הייתי מגדיר מקבל, לא. הייתי מגדיר מבין וחווה את זה באופן אחר. לא מגדיר מקבל, יכול להיות שאני לא מקבל את זה. אבל אני לפחות יודע, אני עכשיו בלא מקבל את זה. אתה יכול להגיד, אני מקבל את זה שאני לא מקבל את זה. בסדר? כאילו, זה, יש לך, אתה לא נאבק. וגם אם אתה נאבק, אתה יודע בדיוק מה... אני בסוף לא רוצה להגדיר, אני לא רוצה להגדיר, ובסוף אתה... לא רוצה להגדיר את הבסוף. בסוף, אתה תמיד לא טוב לך, כי תמיד חסר לי. מצד שני, תמיד טוב לך, כי תמיד יש לי. כמו שדיבר. ומצד שלישי, כשגם יש לי וגם אין לי, אז זה כבר לא משנה אם יש לי או אין לי. שזה מחוץ לה יש לי ואין לי. תמיד זה משהו נוסף. התכלית, עכשיו, למה, עכשיו נתחיל מהתחלה. למה באת לפה? כי אתה רוצה, כי אתה חושב שאתה לא ממצא את החיים עד תומם. תכלס, אם היית אומר, אני עכשיו בבית שאני רואה משחק כדורגל, אני 100% ממצא את החיים. למה שאני אבלה פה? שהם הולכו לשם, אכפת להם פסיכים. אני עכשיו, ויש לי הכי טוב. תבין, אתה אומר, לא, אבל אולי יש יותר טוב. ואני רוצה שתדע אם יש יותר טוב ואין יותר טוב. אבל שתהיה סגור על זה. לא בערך. תבין, נגיד הדתיים, נגיד אמרו להם, יש גן עדן. נגיד שאלהים יבוא, נגיד להם, הנה גן עדן. על מה יקרה? פתאום עבור איזה אחד להגיד, רגע, אתם יודעים, יש עוד גן עדן אחר, יותר טוב. אם אתה תלמד זה, קבל גן עדן אחר.
כן, אם זה עבדו, זה בכלל גיהנום, מה, אתה לא יודע, יש גני אש בשושור, שם יש כניסה סודית לגן עדן אחר. אין לזה סוף. אבל פה יש לזה סוף. פה יש לך סוף. לא, בעינייך, בעינייך יש לזה סוף. בסדר, בעיני המתבונן, זאת אומרת... את פה, פה את תגיעי לסוף של עצמך. את תדעי מה אני יכולה לדעת, מה אני לא יודעת, מה יש לי שאלה, מה אין לי שאלה, מה יש תשובה, מה אין תשובה, מה אני מצפה, מה אני לא מצפה. יש לך סגור, זה סופי סגור, באמת עם כל הצדדים. שאין לך אופציה נוספת אחר כך לשנות, להחליף, לשדרג, אין. זה ככה וזהו, סגור. אני לא חוויתי דבר כזה. אני באופן אישי, אם אתה לא חווית, אני לא אמרתי שחווית. הכל סיבור. לא, אני אמרתי שחווית. לא אמרתי שחווית. אני מסביר לך מה המטרה הסופית. המטרה הסופית זה שיהיה לך תיאום ציפיות. שיהיה לך את המפה פרוס, הנה זאת המפה, זה אני גרה פה, שם עושים ככה. הכל מסודר. אם אני אלך, אם אני ארצה יותר את זה, זה העלות וזה התועלת. אם אני ארצה פחות, זה העלות וזה תועלת. אם אני לא יודעת, אז ככה. אם אני יודעת, אז יש לך חלקון מסודר. אם אתה מדבר על הסתברות בעצם, אתה לא יכולה לדעת. אז פה את יכולה לדעת. עכשיו, למה את לא יכולה לדעת? כי איך אני יכולה לדעת מה יקרה אם? נכון. איך אני יכולה לדעת מה יקרה אם אני אזרוק אבן בחלל במהירות מסוימת, לפי החוקיות של המנגנון. עכשיו, לפני שידעו את החוקיות, באמת לא ידעו מה יקרה. אפילו לא ידעו שיש חלל. לא, הם חשבו, נגמר. עכשיו יודעים, ויודעים גם מה יקרה. אומרים לך, אתה יודע, שם בירח אפשר לחשב מראש באיזה מהירות, אם אני זרוק אבן, באיזה מהירות היא תיפול. איך אתה יכול, מה, אתה שם? אני לא שם, אבל יש לי את החוקיות לדעת מה יש שם. ראילה? אז פה אתה יכול לדעת בדיוק. אם אני לא יזדהה עם העבודה, מה אני ארגיש? אם אני יזדהה, מה אני ארגיש? אם אני יזדהה חצי, מה אני ארגיש? אם אני יזדהה 13, מה אני ארגיש? אם אני אתעמת 30 שעות... אתה יודע בדיוק מה יקרה, הכל, סגור. כי אתה מבין... אתה צריך לזהות בכלל את מה שאתה מרגיש. אתה צריך לזהות מה אתה מרגיש. ולא רק מה אתה מרגיש, גם את החוקיות של מה שאתה מרגיש. לפי מה זה פועל. מי מחליט מה אני מרגיש. תבין, כאילו, אם אתה יודע מאיפה באת, אתה יודע לאיפה אתה הולך. אם אתה מבין את החוקיות שלפיה אתה, מה קורה איתך היום, אז אתה אומר, אם עמדתי את הגרף, את הסכמה של זה, אז אני יכול לדעת מה יקרה איתי. אז, ואז אתה הפסקת את החיפוש. עכשיו אתה ממשיך את החיים. אתה יודע, ממשיך, הולך, הולך. אבל אין לך את החיפוש ה... מה הבנת? הבנת? אני בטוח שלא הבנתי אותך. נתחיל מזה. בוא נדייק. בטוח שהבנתי אותך חלקית. הבנתי. בוא נדייק, חלקית הבנת משהו. משהו. אבל יכול להיות שמה שהבנתי הוא בכלל לא מה שאתה התכוונת. אין אפשרות כזאת. למה לא? כי מה לא משנה מה הבנת אותי, זה תמיד חלק מהאמת. בסדר? גם זה תמיד חלק מהאמת. תראה, אני אסביר לך. אם הייתי, עכשיו אנחנו מסברים את זה, אם הייתי אומר משהו מוגדר, אז יכול להיות שמה שהבנת לא נכנס להגדרה. אבל אני מנסה להגיד משהו לא מוגדר, אז כל מה שתגיד זה נתפס. תבין? אז אם אתה מלמד אותי, אם אני לומד פה משהו לא מוגדר, אז מה אני לומד פה? אתה לומד, אתה לא מוגדר. החיים שלך כולם זה חוויה של הגדרות. זאת העבודה שלי. זאת המטרה שלי. זה התפקיד שלו. זה, המצגת צריכה להיות ככה. בשעה 7 צריך להביא להוא ככה, כי יהיה ככה. הכל מוגדר. מוגדר. האש שורפת. זה, הכל מוגדר. המוגדר הזה הוא מאוד נחמד. אתה יודע, מוגדר. אני יודע בדיוק את מקומי. קצת שני, זה גם מגביל אותי, כי אני יודע את מקומי. כאילו, מה, אני יודע שאני לא זה, ואני יודע שאני לא זה. עכשיו, אני יודע מה אני כן, אבל אני גם יודע מה אני לא. אני לא סופרמן, ולא זה, ולא זה, ולא זה, ולא זה. עכשיו, למה אתה לא סופרמן? כי אתה יודע מי אתה, באופן מוגדר. אם לא היית יודע מי אתה באופן מוגדר, אולי היית סופרמן. אולי לא היית צריך להיות סופרמן, כי אתה אפילו לא יודע שאתה לא סופרמן. אם אני לא יודע שום דבר על עצמי, אני אפילו לא חושב שאני צריך להיות משהו, כי אני לא יודע מה אני בכלל. עכשיו, מה שעושים פה, זה נותנים לך את הפרספקטיבה של הלא מוגדר. את המקום שבו אתה יכול להיות ולא להיות. את המקום שבו אתה יכול ממש לרצות משהו, אבל להשאיר את המקום של של המבחוץ. של לפני הכל. אתה יודע מה אני מתכוון? זה, תקשיב, מה שאני אומר זה דבר כללי שאפשר להלביש אותו על מלא דברים. זה כמו, בכל כוח אחת תרצה שהפרויקט תצליח, אבל אם מחר יסגרו לך את החברה, שזה ישנה לך
כאילו נפל עליהם מהעץ. אתה מבין? עכשיו, איך אתה יכול להגיע לכזה דבר? על ידי הבנה. אם אתה תופס את המציאות בצורה מסוימת, נגיד שאתה אומר, אני מבין שזה משחק, ואני מתמסר כל כולי למשחק, אז אתה מתמסר, אבל למשחק. למשחק פירושו, אם זה זה, זה רק משחק. אתה מבין? זה בעצם איזשהו משחק מחשבתי, או קבלה של איזשהו סוג של תיאוריה, שאני מכיל אותה על עצמי. אני לא אגיד קבלה של תיאוריה. אני אגיד שזה שאלות שמובילות אותך להבנה. אתה לא מקבל פשוט תיאוריה, פשוט תיאוריה. שום תיאוריה. אני מחליט שהיא מתאימה לי. אני מחליט שמתאימה לי הכללי המשחק האלה, שאני חי לפיהם. אני חי לפי הכללים האלה שאומרים שבעצם, אם אני מבין אותך נכון, יכול לקרוא שינוי מאוד דרמטי שהוא לא בשליטתי בחיים שלי, ואני צריך לקבל אותו, ואני מקבל אותו בלי שזה עושה לי רע לצורך העניין. כמו שתיארת קודם שיש, אני משקיע כל כולי בעבודה, ופתאום החברה נסגרת, וזה לא משפיע עליי בעצם. לא, גם אם זה משפיע עליך, אתה לפחות יודע מראש לצפות את העניין. לוקח את זה בחשבון. לדוגמה, כן. באמת לוקח את זה בחשבון. זה דוגמה, זה דוגמה. תבין שאתה ממש, נגיד לדוגמה שאין לך חשק לעבוד, ואתה אומר, לא, אני אעבוד, אני אעבוד, אתה ממש זוכר שהיעבוד יעבוד הזה מגדיל לי גם את כמות הבחדים, כי אני יותר מתמכר לעניין. אתה מבין את חוקי המשחק. אתה כאילו, אתה נמצא בשדה קרב, אתה יודע, זה החוקיות, אני אעשה ככה, יקרה גרה, אעשה ככה, יקרה גרה. ואתה גם מבין איפה הגיע המשחק, למה הוא פה, האם הוא פה, יש סיבה, אין סיבה. רואים, יש את כל העניינים. הלאה, שאלות. כן. פעם דיברנו על העניין הזה שכל דבר שקורה לי... על זה? שאלות על זה, כן, על זה. סיכום. עכשיו תקשיב, עכשיו העניין הוא שזה מתרחב. עכשיו אני אגיד זאת פעם. זה לא שיש איזה תיאוריה, זה לא שיש איזה תיאוריה, שבאל, הנה, זאת התיאוריה, נגיד לדוגמה. יש כאלה שאומרים, התיאוריה שלי תקבל את הכל. התיאוריה שלי אל תקבל, התיאוריה תיקשר רגשית, אל תיקשר, כל מיני תיאוריות. זה לא, אין פה שום תיאוריה. אני חיפשתי, לא מצאתי. אולי אמרתי שיש תיאוריה ולא ידעתי שאמרתי. אין פה תיאוריה, יש פה גישה, חשיבה. תשאל את עצמך, אני בטוח, לא בטוח, אני חייב, לא חייב, אני רוצה, צריך. מחויב שזה ככה, אפשרי שזה ככה. תשאל שאלות, והשאלות האלה יארגנו לך את המציאות בצורה חדשה. זה לא שיש איזה תיאוריה שאתה נכנס בה. אם תסעים מספיק פעמים, תשאל את השאלה, אני בטוח צריך את זה, אני רוצה את זה או לא רוצה את זה, למה אני רוצה את זה ולמה אני רוצה את זה עצמו, וזה באמת נכון, זה לא באמת נכון, אני בטוח, לא בטוח. אם תעשה את זה מספיק פעמים, אתה פתאום תראה את הדברים איך שהם. אתה תראה, אני רוצה את זה ואני גם לא רוצה את זה. זה גם ממש חשוב, זה גם ממש לא חשוב. זה גם ממש לא משנה אם זה חשוב או לא חשוב. זה לא כאילו בסוף זה תיאור, בסוף זה תפיסה. אבל זה לא שאתה, עכשיו אתה יכול לדביק אותה אליך עם אמונה. תגיד, אני מאמין שזה ככה, אבל וואלה זה זורם לי. אבל פה זה לא העניין של האמונה, פה זה העניין של הבנה. אם אתה תשאל בעצמך את השאלות הנכונות, נגיד לדוגמה, נגיד שלא הצלחת במשהו, יש אחד, למה לא הצלחתי? יש אחד, רגע, למה אני חושב שאני בכלל צריך את זה? האם אני צריך את זה? האם אני צריך את זה באותה מידה שאני חושב שאני צריך את זה? אולי אני צריך את זה פחות? אולי אני צריך את זה יותר? מדויק. מדויק. אתה יכול לענות לעצמך בצורה אמיתית? יפה, גם את השאלה הזאת, יפה, גם השאלה הזאת. והאם בכלל מה שהתשובה שלי בכלל אמיתית? יש מלא מצבים שאתה יכול להגיד... בגלל התוצאה לתת לעצמך תשובה, ולא בגלל, ולא באמת... תראה, פה לא מצפים להגיע לתשובה. פה מצפים להגיע לכנות. בסוף אין תשובה. זה לא בסוף זאת התשובה. בסוף זה אתה מספיק כנה עם עצמך לדעת שאתה לא יודע. ולחוות את זה. וכשאתה לא יודע, אז אין לך שום שאלה. תשיב עוד פעם. פה, זה נביא זה עוד פעם, תשאי לי זה. פה זה לא... ואיך אני יודע שאני יודע? לא מצפים ממך להגיד, הנה, זאת התשובה. כי אם אמרת זאת התשובה, אז עוד פעם מסתבכת בלופ. אולי לא נכון. המטרה של השאלות האלה זה לא להביא אותך לתשובה מוחלטת. המטרה של השאלות האלה זה להביא אותך למקום שאתה באמת לא תדע. אתה תחווה שאתה לא יודע. כלום. וכשאתה חווה שאתה לא יודע כלום,
אז אין שום שאלה. ואחר כך שאתה עושה את הפעולות, אתה מתוך הכלום עושה אותם. כי אם בן אדם, אני, מה זאת אומרת? אני יודע, אני צריך, אני חייב, אני מוכרח. איך אתה פועל מתוך?